Viszont akik elmentem onnan, full nincs név van, amikor sem sem sem. Yeah.
בלי זה, החשמל בגלל זה, דבר כזה שמתנתק לך, אחי. הוא אומר, ברגע שחוט מתנתק נתקע, מתנתק לא משנה מה, מוביל מקפיץ, לא? שתי מאית השנייה, מנתק לך, אבל זה כל הקטעים, קטעים כאלה, מנתק לך את כל הקו. אבל זאת אומרת, גם ברגע שהוא נקרע, מהקריאה עצמה עד שהוא כביכול הוא נפגע בך, הוא בחסד כבר מאבד את החשמל. לא, אחת ההגנות האלה, מה זה מסוגל רצח? אבל כמה בדיקות הם עשו לכל הנושא הזה, וכמה זה, וחישובים, ותתתי, ותתתה, וקיצור אומרת, מה זה מערכת מטורפת.
איתם אחרי העבודה. אמרתי, מי שמע את הרב הצהריים, חמש, אתה תגיע. יאללה, תעני, ניסי, אימא, הכל טוב.
נכנסנו, כמו שאתה אמור, אתה יודע. בהתחלה אמרנו שזה דרך לא יהיה אפשרי, השיטה הזאת. של מה? כאילו מלמעלה. אמרנו את דבר, אנחנו עושים את זה מלמטה בחתכים. ואם זה יהיה בחתכים, אז עושים כאילו כל צעד ונפרד. יש 5 יש 5 שעות, כן, זה מתאים. אז מה זה
בדיוק מה אנחנו עושים, מה לא הבנתי. המחשוב, המחשוב. רוצה לעשות לי את קונגרסה על הטאבלט, או בואי נדבר עם מה הוא שצריך, כאילו איתך, תעשה לי את זה. אתה אומר, נדבר איתך, מה אני מצליח, שיגיע אותו.